ב-7 באוקטובר, הקפצה בבוקר, הם יורד לכיוון בערי, אנחנו נכנסים שם לקרב, אני חוטף שני כדורים, הולסתי במצב קשה, במשך יומיים של ניתוחים, הצליחו להציל אותי. רואי, הוא פייטר, אין סיכוי שהוא יוותר, ידעתי שיהיה בסדר. קטע קשה באמת הוא ללמוד ללכת מחדש, לנשום, לדבר. מהרגע הראשון, שרית מאגף השיקום הייתה שם בשבילנו. שרית מלווה אותי בהכל. היא מוודאת שאני מקבל את כל מה שאני צריך כדי להצליח. כשיש פציעה, יש הרבה חוסר ודאות, והמטרה היא בעצם שאנחנו עם ארגון נכי צה"ל, נהיה כאיזשהו עוגן שיכול להגיד, אוקיי, קודם כל אנחנו כאן, אנחנו נדאג להכל, תתמקדו קודם כל בהחלמה והבנת המצב. אני יודע שיש לי דרך ארוכה, אבל ברור לי שאני לא אעשה אותה לבד. פצועי ופצועות צהל, בגוף ובנפש, אנחנו איתכם בדרך השיקום. למידע חפשו אגף השיקום במשרד הביטחון.